ליד דוכן הגבינות. אחי הצעיר. האמת, איך הכרנו? שרבנו על הגג למעלה. האמת, שגרנו 3 בחדר. ועשינו שיעורים סביב שולחן פורמייקה עם 4 כיסאות. והמיטות האלה נפתחות בלילה, ובבוקר היו נסגרות כמו מיטות של סוכנות. והשינה הייתה ככה, יהודית למעלה, אני באמצע וטובית למטה. בשלב מסוים עשו ליהודית חדר במרפסת, ואז אני והוא ישבנו למעלה ולמטה. הוא היה בלילה ישן עם פה פתוח. ויהודית ואני כל לילה, כשהיה ישן רצינו לצחוק, היינו מנסות להכניס לו דברים לפה. טובי הכרתי ברוטרי. בכבוד. אני לא זוכר איך הכרתי אותו, זה היה בעידן האבן, הוא רץ עם גופייה מנומרת. בטח עם מונית, ואיפה הכרת אותו? זה היה מפגש ראשון כזה, לא? כנראה בבית. לא באמת זוכר. ברחוב אני חושב, איכשהו ברחוב, בשנקי נראה לי. שגלי גרה בשנקין. במצעד הגאווה. שניהם באו לראות את הפרא שיוצא איתו. לדעתי באתי פעם ראשונה לבית, הם ירדו לאילת, בדיוק היא נפרדה מגיא, ולדעתי הם חזרו מאילת, אבל לא בטוח. גופייה מנומרת. ראש גדול, שלוקח אחריות. אחת ובמשפט. כשמו כן הוא. טוב לב. או במיליו שלו, במילותיו שלו, רציני. איש רציני מאוד. איכותי. בחור רציני ואיכותי. ממש סביר. איכותי מה זה ושחקן. במשפט? מיוחד, משפט אחד. אופטימיסט חסר תקדים. חבר אמיתי. רודף צדק. חבר. איש משפחה למופת. כריזמטי, אוהב חברה, אוהב טיולים, קיצור מעלות נהדרות. אבל הדבר הכי חשוב... טוב. כשמו כן הוא. טוב לב. כשמו כן הוא. הוא לא היה עוזב את הארץ בעולם. מה אתה רומז לנו? תגיד. משהו. מה משהו כוסברה? בוא נהיה מקוריים. מה הוא לא היה עושה מעולם? מה אתה אומר? אתה אומר שהאוכל לא טעים. לרונית. לרון, אתה אומר שהאוכל לא טעים. מחייך שמישהו חותך אותו בכביש. משתכר. טובי לא היה עושה לעולם. הוא די זורם. כאילו הייתי אומר שעבר, איפור. עזרא, נראה לי הוא אף פעם לא ילך במצעד הגאווה. לא זוכר כמה. הוא יזרוק עליהם עגבניות. הוא בחיים לא היה קם אחרי 10 בבוקר. מה טוביה לא היה עושה לעולם? מעשן סיגריה. לעולם. מנחה את מצעד הגאווה בתל אביב, או מחתן זוג גייז. טענו שהוא גזעני? מה עוד לא היה עושה? נראה לי מספיק, אמרנו. טוביה הוא טיקטוקר. יש לו חשבון רציני מאוד, יש לו סרטונים מפלילים מאוד, מאוד, מאוד. מאוד. מלא עוקבים. בייחוד עוקבות. רוני, אל תקשיב לי. אנחנו עושים פה עכשיו אחד מהסרטונים שלו, גמרנו. שליש מהחברים יורדים. She said, what you know about love? שעם כל החזות הקשוחה שלו, בלב פנימה הוא רגיש. זה מה שאנשים לא יודעים. מה אנשים לא אוהבים על טוביה? שבלילות, שסבתא לא רואה, הוא לוקח מהארון בוטנים
ואוכל, מתי כסף הולכת לישון כדי שהיא לא תראה. יש משהו יותר טוב. שמיה מאפרת אותו בכל מיני אודמים וסומקים, ועושה איתו טיקטוקים, והוא רוקד, והוא עושה שעבר. זה אם אנשים יגלו. חם לי לנשמה, כשאני רואה אותה כבר אין לי נשימה. איזו בחורה, ופנות הפסעה, משתוללת ורוקדת כולה מסביבה. הנה אני ים, קצב מטורף, כל הרחבה בוערת, מה אני נפלא. כמה היא יפה, איך היא מטריפה, כבר אני נמשך אליה כמו אל תוך סופה. אנחנו ממש לא יודעים איך אנחנו נדע. אנשים לא יודעים מה סבא, זה שאני יותר טוב משחר. לא כולם יודעים את זה. אבל הגיע הזמן שידעו? כן, כולם עכשיו ידעו. אני יותר טוב מסבא ושחר. מה אני סופרת? שווה דברים... איך אנחנו כתבנו את השאלות? זה לא עולה פה בראש עכשיו. מה השאלה בטלפון? שהוא כל היום בטלפון. או שהם יודעים ככה. כל הזמן מדבר איתם. כל היום הולך. נקבה. כן, מאוד. טוב. יודע לכם שניצלים טובים. בלינצ'ס. בגז. אוהב שהמדיח מסודר. כן, ובזמנו פנוי, חוטא בריקוד, עם טיקטוק, עם ההנחלה שלו מאיה. סרטונים חמים ולהטים, נשמח לפרסם. זה הזמן לעשות סרט. Kimber, swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is going down. שיש לו הרגשות ורודות במשקפיים. נראה לי ששמחה, כי הוא כל הזמן מחייך ומצחיק, צוחק משנות ה-80. אני אומר חרוץ, שהוא כל היום עסוק בפגישות, בעניינים, ביומן, שוטף אוטו שאמא מגיעה, מנקה, לא מנקה, אבל הוא חרוץ. מה התכונה הכי בולטת של טוביה? עמידה בלוח זמנים. התכונה הכי בולטת של טוביה זה הטוב והרצון לעזור לכולם. תכונה שלפי דעתי, תאר הכי טוב של סבא, זה חכם, וגם חכם בחברות אינטליגנטית, כאילו יש לו אינטליגנציה רגשית, בדיוק, שבאמת הוא יודע לדעת מה קורה בחדר, וגם יודע איך עכשיו אני מעוצבן או משהו, הוא יודע לבוא אליו ולעזור לי. אני נוראתי בוכה, אמרתי לו, דוד שלי, זה טוביה בירן, והוא לא עוזר לי. הוא לא עזר לי. אבל הוא סיפר שהוא היה בקורס. לא, אבל הוא באמת לא רצה לעזור לי. שהוא היה בקורס. הסרט הזה כבר לחץ, אני מרגישה שיש לי מפרסם, לא סגור. הוא יודע, ואז מדברים. אבל לא, אבל תספרי שכשהיית בבסיס והוא בא לשם. הוא בא להוציא אותי לארוחת הערב לשבת. המעט שהוא יכול לעשות. לא, אבל שהיית בבסיס והוא הגיע לשם לביקור, ואז הוא ראה אותך והוא קרא לך רוני, או שאת ראית אותו ואמרת טוביה, מפקד הבסיס אמר בירו, אז אתה אמר דוד שלי, והוא אומר, כן, לדעתי. זה עזר לך? לא. משהו להגיד על אודי? לא, אבל אודי סיפר שהוא היה בקורס של הסכנין, אז החבר'ה התלוננו שאין מה לאכול, שהאוכל לא טעים. אז אמרו לו, היה כאן מישהו פעם שהיה מפקד בבה"ד, שהוא אמר שאם אין אוכל טעים, לחם זה מספיק, לא צריך יותר מזה, וזה היה טוביה בירן. שאכל כל היום שניצלים ב... זה לא התקלע. בלינצ'ס. הולכת של טוביה. טוב לב, אצילות נפש וחוסר טקט. מישהו טובה מוכנה. יש לך... יכול לדבר קירות. כן. ולדבר אל האבנים. כן. מה הייתה השאלה? החוויות היו
פעם ראשונה שהוא אמר לי, כנס לאוטו, אנחנו נוסעים לדרום לבנון, ונסענו דרך ראשה, נקרא לתוך בסיס של חיילים שלנו שהיו צריכים את עזרתנו. חוויה אחרת, בים איתו, שתפסנו מחבלים בים שהיו בדרך לערפאת. וחוויה שלישית, שהוא אמר לי, מה דעתך על תאונות דרכים? אמרתי, אני נגד. הוא אמר, מה אתה עושה? אמרתי, נוהג בזהירות. הוא אמר לי, בוא תצטרף יחד איתי למשטרה. אז הצטרפנו ביחד למשטרה, למשטרת התנועה. הייתי חושב על הפעם הזאת שהיינו כולנו בכרתים, שזה באמת, עכשיו, זה עדיין כבר במוח שלי שהיינו שם בערב וזה, וגם בברכות, שם ממש כיף, זה ממש זכור לי. מה שהוא אמר. אני זוכר שאבא שלי נפטר, שטוביה נכנס להשתלט על העניינים. קצת מוריד עכשיו, אבל ממש להרגיש שיש לי ברגע הקשה הזה מישהו שאני יכול להישען עליו ולא להיות אחראי על העניינים. סליחה על ההורדה, אבל זו חוויה שזכורה לי. אני חושב במקם הזה. אבל אני חושב שכל פעם שיש איזה אירוע שנדרש עזרה או נדרש מישהו שייתן גב וירגיע שהכל בסדר, אז טובי תמיד נכנס שם, לא משנה באיזה אירוע זה, אמרת, אנחנו נשמור כנו. אני זוכר שהיינו משחקים בבית החדש, היינו שמים את כל הרהיטים בצד, עם כדור ספוג כזה מאפן, תמיד, לא משנה כמה היינו מזיזים, היינו בסוף שוברים איזה משהו, והסבתא הייתה מתעצבנת והיה נגמר המשחק. חוויה שזכורה לי מטוביה, זה שתמיד בכל ארוחה משפחתית שעושים אצל סבתא, אז יש את הקטע הזה שמסיימים לאכול, וסבא מסתכל על כל הנכדים ואומר, מי רוצה ללכת למקדונלדס? פעם אחת אני רציתי ללכת למקדונלדס, אמרתי לו בוא נלך ונלך, הוא אמר לא, זה רק אומר, הלידה של גלי, כשטוביה היה בחו"ל, חוויה מיוחדת. טוביה או טוביה? וואי, אני זוכרת, אני לא אשכח בחיים. טוביה לא אהב להתקלח. לא, רציני, אל תצחקו, זה אמיתי. הוא לא אהב להתרחץ. לא אהב. אני זוכרת אחי, שלמדתי נהיגה, אז ממש בהתחלה, איך שסיימתי שקיבלתי את הרישיון, הוא היה נוסע איתי, והייתי חוזרת בוכה מהנסיעות איתו. בוכה, הוא היה מחזיק אותי קצר, וכל זה אני אומר לי, אצלי, את לא תהי נהגת טובה, את תהי נהגת מצוינת. ועד היום אני נהגת שעודים מצוינת. אני גם יצאתי בוכה מהנסיעות האלה, אבל דווקא... בשביל מתמטיקה. וגם בשביל מתמטיקה, כבר הדחקתי, אבל דווקא, לא יודעת, עולה לי עכשיו שאם עושים הליכות בים, החשיתי יותר גדולה והוא יותר פנוי, והיינו הולכים ומדברים על כל מיני דברים, ומאוד שמחתי כי כשהייתי ילדה הוא היה פחות נגיש ויותר בים, אז נורא הוקרתי את עד היום, כל הרגעים האלה שיש לנו ביחד, ככה לדבר ולהיות בכיף. טוביה, יש חוויה שאני לא אשכח אותה, שנסענו אוטו מלא לנשר, לקרובת משפחה, טוביה, סבא, סבתא, אני, ובעליות לנשר, המנוע שווק חיים של הרכב והעלה עשן, ומאז טוביה החליט שהוא בחיים, אבל בחיים לא קונה פז'ו. יש לי. לא לאכול כוסברה. תמיד לא אוכל כוסברה. אוקיי, משהו אמר. על מה טוביה לא היה מוותר בחיים? יוזם משחקי כדורגל. על מה טוביה לא היה מוותר בחיים? מכבי חיפה. על לשים את הטלפון פה בזמן שהוא מדבר בטלפון. על כדורגל, ובמיוחד על המינוי שלו למכבי חיפה, ויציע זהב, כמו שצריך. על מה טוביה לא היה מוותר בחיים? על פולוצ'ינטו מלא בגבינה. מכבי חיפה. ברור, עוגות גבינה. אחר כך עלינו.
מובינה, מכבי חיפה, ועל אימא. ורוני. לא בכך לפי הסדר הזה. היה מזל. והילדים הזמן. לא, אוהב את המשפחה, אבל אוהב גם את הדברים ה... תראי, עד גיל 45 היה... עדי השעון. קונפליקט. מה, היו מוחקים בתור, מתי הוא מחליף שעון לקחת לו? אבל תראה, עד גיל 45 הוא היה צנוע, הוא היה בצבא, הוא לא עשה כלום, מגיל 45. אבל פייר, כל הכבוד לו. נכון. המשפט. רונית, תביא לי אוכל, רונית. סביר. סביר מיני. המילה שטובי הכי הרבה אומר זה רונית. טובי אומר הכי הרבה. זה ממש סביר, רונית. יש לי. יש לי. או-אה. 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 לוקח. מה המילה, המשפט שטוביה אומר הכי הרבה? איכותי, הוא איש איכותי. וואלה, כאן סביר, סביר. אתה, תקשיב, האוכל סביר לגמרי. ממש, רמה סבירה. בוא נרביץ פה תמונה. בוא נרביץ תמונה. כן. רונית. עוד 70 שנה לפחות טובות כמו הראשונות. כן, שמחה, בריאות, הכי חשוב בריאות, כל היתר בונוס. ואושר מהמשפחה, הילדים, מכבי חיפה, בקטנה, מקום שני, וזהו. נחת מכולם. נחת. שיהיה בריא ומאושר. נעשה ככה. שיהיה בריא. זה הכי חשוב. באמת שיהיה בריא. מאושר, אני חושבת שהוא... שימשיך להיות מאושר. שימשיך ליהנות מהילדות, מהילדים, מהנכדים, מאשתו. שימשיך לעשות מה שבא לו כמו שהוא. שימשיך לשים דגלים על מפת העולם. אני מאחלת לטוביה שימשיך להיות אופטימי, שימשיך להיות מאמין באדם, שימשיך להיות כמו שהוא, שנמשיך יחד לצעוד לעבר השקיעה של חיינו יד ביד. בסרטים, במסעדות, טוס לחו"ל. הייתי מאחל שמכבי חיפה תזכה באליפות, אבל אני לא מאחל את זה. אבל שהוא יהיה רגוע למכבי חיפה, שלא עשו לו צרות, שיהיו מקום שני. שתהנה מהשי, אתה הולך אליו, שתהנה מהמשך החיים שלך, שאתה שר מעולה, שתמיד כיף להיות איתך. אני מאחל לך שרק תצליח, כן, סביר פלוס. מזל טוב, שיהיה לו טוב, שיהיה לו חיים סבירים פלוס. עם או בלי כוסברה? שיהיה לו סבירים. שימשיך ככה, מושלם כמו שהוא. נכון, שמח, מלא בחיי חברה ועשייה והכל מהכל, וביחד עם אימא, ובריאות, ואושר, והשמחה, ולהוקיר את הדברים הקטנים, ולאהוב ולהגיע אנשים. דברים גדולים, ולהיות חבר של אנשים, וטוב עם אנשים, ולעזור לכולם, לכל העולם תמיד, ושכל האור שיש בתוכו יחזור על חזרה, כי זה באמת אחד אין דברים כמוך אבא. זכית לך. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in, and then I'll watch them roll away again. Yeah, I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Ooh, I'm just
sitting on the dock of the bay, wasting time. I left my home in Georgia, headed for the Frisco Bay, 'cause I've had nothing to live for, and look like nothing's gonna come out.